אתמול התפרסמה כתבת תחקיר של אבנר אופשטיין בזמן ישראל תחת הכותרת המטרה ליד בן ארי. אופשטיין כתב על קמפיין אישי בלתי פוסק נגד ליד בן ארי, בין היתר האשים עיתונאים בהפצת מידע כוזב, הטרלות וניפוח זוטות. חשבון הטוויטר הרשמי של הפרקליטות שיתף את הכתבה. לטענת אופשטיין הוא בחן טיעון אחר טיעון. אז בואו נבדוק. אופשטיין מספר שגברת בן ארי אכן עברה עבירת בנייה ומתאר את ההתרחשות בצורה לקונית, אבל הפרטים חשובים, תכף נבין למה. בהמשך, אופשטיין מציין שגברת בן ארי בתשובותיה לסיפור הסתבכה באפולוגטיקה מיותרת כשמסרה כמה גרסאות. אפולוגטיקה או שקרים לכאורה. ואכן בתשובתה הראשונה של הגברת בן ארי לשאילתה עיתונאית שהופנתה בפברואר 2020, היא מציינת שאין לה בכלל קשר לעסקי בעלה, ושמדובר בנכס להשקעה דרך קבוצת רכישה. לא עמותת בני עלי משתכנים המיועדת למגורים במקום. לא דירה עבור בנה. קבוצת רכישה, עסק של בעלה. למען הסר ספק, לגברת בן ארי מוסיפה, אין שום מעורבות בהשקעות ובעסקים של בעלה. אלא שבעקבות תשובתה, מצאנו נסח טאבו של בני הזוג על הנכס בראש העין. לא מדובר בעסקי בעלה בלבד, משום שהגברת בן ארי חתומה על משכנתה יחד איתו. הם לא קנו מכונת כביסה, הם קנו וילה. היעלה על הדעת שמשפטנית בחירה, מומחית למיסוי וכלכלה, המשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית, שכחה פרט כמו משכנתה משותפת? לנציב על הפרקליטות דוד רוזן, הגברת בן ארי אכן עונה אחרת. שימו לב, בן ארי טוענת בסעיף א' כי הבנייה הסתיימה בינואר 2020, ובן זוגה כבר עסק בתהליך הסדרת הפיצול בסוף חודש פברואר 2020. כלומר, בעצם הכל היה קשורה. אמנם? לא ממש. ב-31 באוקטובר 2019 מפרסם אביב שוויקי, בן זוגה של ליאת, מודעה ביד 2 להשכרת כל יחידת הדיור ב-7,500 שקל. דו מפלסי פלוס מרתף. שבוע אחר כך, ב-7 בנובמבר 2019, בני הזוג מקבלים טופס 4, אישור אכלוס, חודשיים לפני ינואר 2020. ראו איזה פלא! לאחר קבלת טופס 4 קורה דבר מדהים, הפעם מר שוויקי מפרסם הודעה שונה ביד 2. הפעם הוא מזכיר שתי יחידות דיור, הגדולה ב-6,500 שקל, הוא מציין, ללא מרתף, מוזכר בנפרד. והמודעה הנוספת של יחידת הדיור המפוצלת, ל-3,500 שקל, עליה הוא מציין, בבית נעל, גר המשפחה החמה מושקטה. כלומר, הדירות יוצאות להשכרה לפני ינואר 2020, בלי יתר לפיצוי. ב-24 בפברואר 2020, שלושה חודשים לאחר פרסום אודות ההשכרה, מגיע פקח לבית ומוצא סימנים לפיצול. הוא ממלא דוח מפקח. מבינים? בניגוד לטענת הגברת בן ארי לנציב רוזן, קודם קיבלו טופס 4, נובמבר 2019, כבר באותו חודש יצאו יחידות הדיור להשכרה בנפרד. רק לאחר שנתפסה עבירת הפיצול ב-24 בפברואר 2020, הוגשה במרץ 2020 בקשת היתר לפיצול. מכאן אופשטיין עובר מעבירות הבנייה לסוגיית העמותה ועצם השתתפות הגברת בן ארי ובן זוגה במכרז המיועד לעמותות בנייה למשתכנים במקום. הוא מספר שברשות מקרקעי ישראל טוענים שאין כל בעיה להזכיר את הנכסים. הוא מצטט גורמים בעמותה טוענים שסעיף המגורים במקום נועד לראשי העמותה. לגבי ההשכרה רק נדייק, בתשובה הראשונה של רמי הם ענו לי כי סוגיית ההשכרה מצויה בדיונים משפטיים. רק לאחר שבוע כשעלה מפלס הלחץ הם הודיעו שמותר, אבל אני בכלל שאלתי על עצם ההשתתפות במכרז של משקיעים שלא התכוונו מלכתחילה להתגורר במקום. כעת שימו לב לתשובת הגברת בן ארי לנציב רוזן, בה היא מסתמכת על חוות דעתה של עורך הדין שרי דנה. בסעיף 28 היא מסירה אחריות לעניין מצג השווא לכאורה במכרז, בסעיף 29 היא טוענת שהיא לא הצטרפה לעמותה, ובסעיף 30 היא טוענת שאין הוראה מחייבת לרוכשי הדירות לגור במקום. אז הנה העמוד הראשון של המכרז, שימו לב לכותרת, ואלה תנאי המכרז. מי יכול להשתתף? קבלן רשום, יזם שבנה כבר 75 יחידות דיור, או עמותת בנייה למשתכנים. המכרז מציין במפורש שהתקנון הבלעדי של העמותה יהיה התקנון המחייב למכרז. זה לא תקנון של עמותה ספציפית, אלא תקנון גנרי של עמותות בנייה, המצורף באופן מחייב לכל מכרז של רמי, וממנו גם נובעות, אם יש, הטבות המס. אופשטיין דיבר עם מנהלי העמותה שטענו, והוא לא בדק כנראה, שתקנון העמותה מיועד רק למנהלים. באמת?
סעיף א' ברור, למטרת מגוריו ומגורי קרוביו בלבד. התנאי הזה חוזר עשרות פעמים במכרז ובתקנון. אתה לא מקבל הטבה כזו על דירה להשקעה. סעיף ו' מבהיר את עניין בני הזוג. להזכירכם, הם נטלו משכנתה בצוותא. בשום סעיף בתקנון אין מקום בו נאמר שהתנאים מיועדים אך ורק לראשי העמותה או מנהליה. אלו תנאים להשתתפות במכרז. ויש להבהיר שיש משמעות כלכלית לרכישה באמצעות עמותת בנייה למשתכנים, ולא למשל לרכישה מקבלן או יזם, בוודאי לעניין מס רכישה. בפרוטוקול ישיבת מועצת ראש העין מתברר אגב שהעמותה מיועדת לתושבי ראש העין. ראש העיר דאז מר שלום בן משה מציין, זו העמותה של תושבי ראש העין. בישיבה משתתף גם מנהל הפרויקט, אחד, הדר שווקי, אח של אביו וגיס של ליאת. ערב הקמת העמותה ביוני 2015, מפרסמת גיסתה של ליאת, שירלי איילון שווקי, פוסט בפייסבוק, בו היא מציעה למירי החלטה להצטרף לפרויקט. פרויקט של מי? של הדר. זה כבר נראה לכאורה כעסק משפחתי יזמי. זוכרים את תנאי המכרז לעמותות בנייה? המודעה היא בניגוד גמור לכוונת המכרז, לאפשר למשפרי דיור אותנטיים להשתכן במקום. לכאורה. ואגב חוק, על פי תקנון עמותות הבנייה, חל איסור על קרובים לעבוד בעמותה או למכור לה שירותים. אבנר אופשטיין גם הסתלבט על עורך דין אביעד ויסולי, שטעה בין יגאל ינאי למשנר, במכתבו לנציב רוזן. אחד מנכ"ל עיריית ראש העין לשעבר, אחד מנהל בעמידה. מצחיק? לא. כי יגאל ינאי, מנכ"ל העירייה לשעבר, שאכן היה חשוד בפרשת מגנזי, גם היה חבר בעמותת עתודת אופק. ראו את נוסח הטאבו שלו. אם כן, מנכ"ל העירייה לשעבר וליאת בן ארי הם שכנים. הם בנו את וילתם במסגרת אותה עמותה. הטענה שלא היה לה כל קשר למר ינאי אינה מדויקת בלשון המעטה.